נטע, לכל גיל יש את השינויים שלו. איזה שינויים את יכולה לציין שבאמת מאפיינים את הגיל השלישי? אני חושבת שזה מתחיל עם הנושא של יציאה לגמלאות, לפנסיה, מה שנקרא פרישה מהעבודה. העבודה הייתה שגרה מסוימת, זה הרכיב את כל מכלול החיים. פתאום נשארים בבית, ומה עושים עם זה? מה עושים עם כל הזמן הפנוי הזה? זה איזשהו שינוי שאני חושבת שצריך להיערך לו ולחשוב על זה. אז איך להיערך אליו? אני ממש מציעה לחשוב על תחביבים שהוא רוצה לעשות. לדוגמה, ללמוד ברידג', שזה משהו שגם מעסיק וגם נותן זמן פנוי, גם מפתח את המוח. ויש מפגש חברתי. המפגש החברתי הוא מאוד נכון, זה ממש חשוב. הנושא של לא להישאר לבד. היום פורסים הרבה מועדונים לגיל המבוגר, שיש שם מגוון של פעילויות שאני ממש ממליצה לכל בן אדם לבדוק בסביבה שלו איפה יש מועדון כזה. וכמובן יש את האופציה שהיא טובה מאוד לעבור לדיור מוגן. ובמה זה כרוך המעבר לדיור מוגן? כי אני חייבת לציין, למשל מניסיוני, שהצעתי את האלטרנטיבה בפני אבא שלי, שהוא בן 73, אז זה מאוד הרתיע אותו. איך שוברים את המחסום הזה? אני חושבת שזה שינוי שמצריך הרבה מאוד התארגנות. גם ממכם, זאת אומרת, גם מבני המשפחה. כן. דבר ראשון, למכור את הדירה, זאת שגרנו בה 50 שנה, עם כל החפצים. כל הזיכרונות. כל הזיכרונות. פתאום צריך לעבור לחלל יותר קטן. מה לוקחים, מה לא לוקחים? יש אנשים שקונים הכל חדש. אומרים, אני מתחיל דף חדש. ויש אנשים שככה לוקחים את החפצים שהם קשורים אליהם רגשית. עכשיו, זה תהליך שאסור לזלזל בו. אני חושבת שהמשפחה מאוד יכולה לעזור. ככה להראות את היתרונות שבמעבר. כי ברגע שעוברים לדיור המוגן, כל הדברים שאמרתי קודם, במובן של חוגים ופעילויות, נמצאים במקום אחד מרוכז. הקליטה, איך היא מתרחשת? אפשרות אחת זה קבוצה. לוקחים את הדיירים החדשים, עושים מהם קבוצה, מעין קבוצת תמיכה. מדברים על הקשיים, מכירים אחד את השני, מעודדים אחד את השני, בהנחיה של עובדת סוציאלית שעושה קבוצות. זה מאוד עוזר להיקלט, וגם יש חברויות, ולפעמים אפילו הניצנים של החיזורים מתחילים שם. הרבה באים לבד לדיור מוגן. ותסתובבי בדיורים מוגנים, יש הרבה סיפורי אהבה וזוגיות שנייה. אגב, עובדת סוציאלית זה כלי זאת אומרת, כל מבוגר, נכון, גם כשהוא גר בבית, הוא יכול להשתמש בו. המבוגרים, מתוך איזושהי רתיעה, מה פתאום, אני לא זקוק, אני יכול לדבר עם בת הזוג, יש לי את הילדים, ובכל זאת יש איזשהו משהו שבא איזשהו בן אדם מבחוץ, שמסתכל על הסיטואציה בצורה אובייקטיבית, והוא יכול לעזור. עובדת סוציאלית זה לא רק בעיות סוציאליות. היום זה משהו פסיכוסוציאלי. נכון. אוקיי? ואז מדברים על השינויים שעוברים, לפעמים את יודעת, על צמצום המערכת המשפחתית, איך להסתדר עם זה, איך לא להגיד לילד שעושה דוקטורט בחו"ל, תגיע, אני צריך אותך, אלא להיעזר במשאבים הקהילתיים של העובדים הסוציאליים, ולפעמים גם אפשר לדבר עם פסיכולוג. מאוד חשוב לי להעביר איזשהו מסר לאנשים מבוגרים שצופים בנו, לא לוותר על איכות חיים. אז זאת אומרת לא לוותר, למצוא פעילויות, למצוא, אם זה פעולות התנדבותיות, פעילויות שמפעילות את המחשבה, וכמובן לא לוותר על הלב. פשוט לזרום עם זה. מצוין, אז זה נראה לי מקום אופטימי לסיים בו. אני מזמינה אותך לבקר. אהבה, התכוונתי. אהבה, כן. אני רוצה להגיד לכם סדנת חוק. את התנועה הזאת. אנחנו מבלים הרבה שעות ביחד ביום, למרות שלכל אחד יש דירה משלו, ואנחנו מחזיקים את זה, כל אחד צריך פרטיות בגיל שלנו. שנינו ביחד, וכל אחד לחוד. כל אחד לחוד. יוצאים ביחד לכל מיני בילויים, הצגות, טיולים. אנחנו אוכלים יחד, אנחנו יוצאים לטייל יחד. סתם לצאת לקניות. מבלים ביחד הרבה. לא סתם. לא סתם, אה?